דמיינו שהייתם יכולים לפגוש כל מוב אכזרי של מיינקראפט בתור אותו מוב, אבל בקטן יותר והרבה יותר חמוד. זה קריפר קטן וחמוד, וזה מיני איירון גולם. ואתם בטח כבר יכולים לנחש, זה מיני זומבי קטן, חמוד ומתוק. ברוכים הבאים למיינקראפט, אבל כל המובים האכזריים הופכים לקטנים וחמודים. בסרטון הזה אני פגשתי מפלצות בקטן, ואפילו ראיתי את הווידר הקטן של מיינקראפט. למובים האלה יש יכולות שאין לאף מוב אחר, וזה כולל אפילו פצצי אש. ולפני שאנחנו מתחילים, תוודאו שאתם רשומים לערוץ, אנחנו כל כך קרובים ל-5,000 רשומים, צפייה מענה. אז כן, כמו כל הישרדות רגילה, אנחנו כרגע נחצוב עץ. אוקיי, ועכשיו אני יכול בעצם, רגע, דיונון זה קטן שאני מדמיין. אוו, למה כשאני מרביץ לו, זה לא קוראים דיונון רגיל בדרך כלל, נכון? וגם הדיונון הזה קטן יותר מאשר דיונון רגיל. אולי זה אחד מהמובים החמודים שיש פה? אוקיי, קיבלנו איקס רגיל לגמרי. והנה, הנה, יש לנו פה דיונונים רגילים. יש שם עוד אחד קטן. אוקיי, אז כן, כנראה ש... מצאנו את אחד מהמובים הקטנים והחמודים. עכשיו אני רוצה שנגלה את המוב הבא. טוב, אז עכשיו כמובן אני צריך להכין כלים. Oh my god, למה הוא כזה מהיר? למה הוא כזה מהיר? למה הוא כזה מהיר? למה הוא כזה מהיר? אני חייב לעלות לאנשהו, אוקיי? אוקיי, איבדנו אותו. בואו נכין מהר כלים, כי אין מצב שאני מתקרב אליו בלי איזה חרב או פיקקס. ועכשיו אנחנו נכין לנו פה קלוט, נעשה פיקקס, ניקח אותו, נעשה עכשיו חרב, ויאללה, בואו נלך אליו. אוקיי, יאללה, המוב החמוד השני שלנו להיום, איפה אתה? הוא נעלם. אופה, זהו? שראיתי אותו. אופה, לא רואה אותי, ו... איי, מה? הוא תוקף לי. אוי, לא, מה זה? וואו, מה זה? הצוץ שלו הרבה יותר גדול משקריפר רגיל, או יותר קטן, אין לי מושג, אבל איפה הקריפר? אומייגד, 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 לא! או, פגע בי יש! אוי לא, אני מת. זהו. הרגע, מה? אני חי, אני אשכרה חי. אבל איך אני משיג פה אוכל? אוקיי, אני מדמיין שיש שם עוד דיונון קטן חמוד. או, רגע, יש לנו פה צ'יקנים. טוב, זה יכול להיות לנו את הרעב, אבל... הרגע, אוי לא, הוא מהיר, וזה לא סקוויד. זה לא סקוויד. אוי לא, אוי לא, אוי לא, זה לא סקוויד. זה לא סקוויד. זה ממש, ממש לא סקוויד. אוי לא, אני לא יכול ללכת לשם עד שאני... אוקיי. אוי, גז, תראו אותו. נראה מחרי... רגע, לך מפה. לך. אוי, אוי, הוא מוריד מלא, הוא מוריד מלא. אוקיי, זה היה איפשהו כאן. אומייגד, אוקיי, אוקיי, לברוח. לא ממש הצלחתי להרים שם הרבה דברים. רגע, הם נלחמים? או שאני מדמיין? אוי, לא, אוי, לא. אוי, לא, יש פה קריפר חמוד וקריפר קטן. או, הרגתי משהו, הרגתי מישהו. אומייגד, איך התחמקתי מהם, אבל עדיין הרבה ציוד נעל... הוא עדיין אחריי. החצוף הזה עדיין אחריי. הוא עדיין אחריי והוא הורג אותי עוד פעם. אוקיי, וואו, אחרי שהתחמקתי משם, אני חייב למצוא עוד איזה מוב חדש. אני שומע פה... או, או, מה? וזה סקלטון קטן ו... מה? הוא זימן עליי הרגע ספיידר או שדימן? מה? מה לעזאזל? הנה אחד קטן? גד, מה זה? יש מלא מהם. הדבר הזה לא פוסק. השאלה אם גם יש מובים כאלה מסוגים אחרים, נגיד הנדר? באתי בדיוק להגיד נדר, ולמה הם תוקפים כל כך חזק? מה קורה פה? תמותי, תמותי. אוקיי, זה הקל. כל המובים האלה כל הזמן תוקפים אותי. אני מעדיף באמת להיות בחברת מובים שיותר חברותיים, כמו סנאומן הזה, שהוא בורח ממני. או, או, יש לנו פה איירון גולם, והוא חמוד. רגע, אבל אם אני מרביץ לו, הוא תוקף אותי? אוקיי, כן, הוא תוקף אותי. ואני דיברתי על מובים חמודים שאני רוצה להיות איתם. אוי, לא. לך מפה, לך מפה. בשני הורג אותי. לא, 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 לא! טוב, אני רוצה לשים לזה סוף. אני רוצה להילחם באמת נגד מישהו חזק. אני צריך קצת, אולי, לרמות? טוב, זה בהחלט היה עליי, אני ממש ממש לא רמיתי. וחוץ מזה, אני שומע פה סקלטון. איפה? אומייגד, אוקיי, די, די עם כל ה... זה סקלטון קטן. אני הורג אותו. פתאום אתה לא מוריד לי כזה הרבה, אה? או, מה זה? בסדר, אבל כן, הנה, יש פה גם בואו, ממש במקרה. בואו ננסה לראות את החץ הזה על ה... אוקיי, מה? זה לא עושה לו כלום. טוב, כן, תשמור את זה לעצמך. טוב, אז בעיקרון, רגע, יש פה... למה יש פה דלת באמצע היער או מה שזה לא יהיה? אם אתם יודעים למה, תכתבו לי בתגובות, כי אני באמת לא מבין בזה, והייתי רוצה לדעת למה יש פה פשוט דלת. פה גם קריפר, הנה, הנה. בוא, תתפוצץ. חושב שאתה גבר. בוא, תתפוצץ, בוא. לא הורידי כלום. וואי, ממש קשים כל המובים הקטנים האלה. אפילו שהם קטנים וחמודים, הם עדיין ממש חזקים. אוקיי, בואו ניקח גם את הכבשה הזאת, ואולי יש כאן עוד איזה חיה. או, אני שומע אש. לבה? מה, מאיפה זה בא? המערה הזאת, אוי. אוי, לא. אוי, לא, יש פה את זה. אומייגד, אוי, לא. אוי, לא. אוי, לא, הוא הורג אותי. אוי, לא, אוי, לא, אוי, לא, אוי, לא. אומייגד. לא, לא, אני חי. בבקשה לו, בבקשה לו, בבקשה לו, בבקשה לו. איי. טוב, אחרי שנפטרתי מכל המובים, וסוף סוף אני חי לי פה בשלווה בעולם מיינקראפט הזה. אני מנסה להשכרה למצוא, אוי, לא, נו. נו, עד שרציתי למצוא מוב... מה? מה? הוא עשה עליי לייזר הרגע? והנה, עוד פעם הזדמנתי... אוקיי.
אוו, מה זה? לחם מזהב? אוו, יש פה כמה כאלה, אוקיי. וואו, יש לו חרב. כשהמות, אז אולי אני אקבל את החרב הזאת. למה הוא לא מת? החרב הזאת שלי. אשכרה, קיבלנו את החרב, אוקיי. מעולה. אוו, ואני יכול לאכול את הלחם זהב הזה. ראיתי פה עכשיו אנדרמן עוד פעם. הולכים להרוג אותו. הוא יכול לעשות לייזר, אז צריך להיזהר. או ביד, הוא עושה את הלייזר עוד פעם. הוא עושה לייזר, הוא עושה לייזר, טוב, אני בורח, אין מה לעשות. טוב, אני יכול לאכול את לחם הזהב, מעולה. טוב, אחרי שברחתי מהאנדרמן המרושע הזה, אולי אני סוף סוף יכול לחיות בשקט ובשלווה, ושמעתי עוד פעם אנדרמן ו... אוי, לא. אוי, לא, אוי, לא. למה הם כל כך קטנים ומהירים? למה בן אדם קטן יותר מהיר מבן אדם גדול? מה יגרם לזה? אוי, לא. אוי, לא. גם מה? למה חתול תוקף? אפילו החתול תוקף? אוי, לא, אוי, לא, אוי, לא, לא. טוב, אני אברח, אני אברח, אני אברח, אני לא מת היום. אני לא מת היום. אני לא מת היום. מעולה, אוקיי. ברחתי מהם. סוף סוף שאני יכול ללכת בשקט ובשלווה, בלי שיהרגו אותי, זה יהיה מעולה ו... אוו, מה זה, עוד חיה קטנה? רגע, הם תוקפים או לא? אני... אוו, רגע, הם לא תוקפים. מה זה, מה? מה הם עושים לי? אוו, אוי לא, אוי לא, אוי לא. רגע, אוקיי, הם נמצאים פה. אוי, נו. עכשיו, מה? וואו, מאיפה זה בא? היה לי פשוט פיצוץ על המסך. אוקיי, לא, לא טוב, אני לא ציפיתי לזה בכלל. איך אני הורג אותו בדיוק? טוב, אני לא חושב שאני אוכל להרוג אותו, אני צריך לברוח, אין לי מה לעשות. מילא היה לי בואו, אבל אין לי. אז ביי וידר, מי זז? אני אשכרה מת לו, עם הציוד הטוב שלי. טוב, ביי. טוב, כנראה שאני עדיין לא ברמה של הווידר, התכוונתי, הווידר לא ברמה שלי, כמובן. ואני גם לא אצטרך להילחם נגד מוב חמוד ופשוט יותר, כמו בייבי זומבי או בייבי שארק. כמו בייבי זומבי פיג, או נגד בייבי שלקר, אוקיי. אז אוקיי, בואו נתקוף אותם. כמובן שזה יהיה קלה קלות. אופה, עכשיו מעניין אותי רגע, קוראים בעצם, נכון הוא שולח אליי את הדברים האלה? קוראים אני מחזיר לו אותם. אני מושג, אבל רק אני יודע שזה מעיף אותי הרבה יותר גבוה ממה שזה מעיף אותי בכללי. אופה, אוקיי, הוא מת. ו... אומייגד, הוא מוריד מה... עכשיו אני אראה לו מה זה, כי אף אחד לא תוקף אותי ככה. רק צריך למצוא אותו, הנה החרב, וכחד. אוי, אוי. טוב, אז קיבלנו בעצם את השלקר הזה ואת הגולד נגט. בעצם הגולד נגט הזה אומר, אם תסתכלו עליו טוב טוב, הוא יגיד לכם את הדבר הבא. אם הגעתם עד לפה, תרשמו עכשיו לערוץ. תתנו לייק ותפעילו את כפתור הפעמון, ובואו נמשיך. כן, ומי שלא יקשיב לגולד נאגט, לא יעזור לנו לגלות ולשבור את האלגוריתם של יוטיוב. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אני מזכיר לכם שבשביל לקבל את המוד אנחנו צריכים להגיע ל-250 לייקים. תיכנסו לשרת הדיסקורד ויאללה ביי. חבר'ה, באמת תודה למי שצפה בכל הסרטון. אני לא יודע מה אתם עושים פה אחרי האוטרו, אבל באמת, בואו נעשה קטע אם אתם איכשהו כאן. תכתבו בתגובות, טוקי יושב על עץ גבוה, ואף אחד לא יבין מה הקשר. יאללה, בהצלחה.